נדב, זה הוא. אורנה, את בסרט. נדב, זה האיש שפרץ אליי הביתה וניסה להרוג אותי. אני אומרת לך שזה הוא. אח שלי, אתה רוצה את החומר עכשיו? אתה לא מבין איזה דבר זה, אתה לא מבין מה זה יעשה לך לזיונים. הזין שלך מקבל אישיות בפני עצמו. אני לא מאמין שעשו בינינו היכרות. פרסי, אורנה פרסי, בשבילך. אני נכנס לכלא בגללו. כאילו, בשבילו. אני לא מכיר אותך מאיפשהו. אולי מהאוניברסיטה, אני עבדתי בקפיטריה שם, אני הבאתי להם את הגזרים. אתה רצית את היום בן סונה? מה אתה מדבר? תגיד לי, אתה אוכל את הסמים, אתה כבר אוכל סרטים? מה יש לך? אתה הרבצת עליי, בן סונה! מה אתה מדבר? אתה הרבצת עליי! מה, אתה דפוק? מה? אתה הרבצת עליי, תענה לי! מי שלח אותך? מי שלח אותך? אני ארצח אותך! מי שלח אותך? דווקא אתה תהרוג אותו! טוב מאוד! לא היה בן זונה. אני ארוג אותך, אני ארצח אותך, אתה מבין?